עכשיו לנתניהו שמנסה להגדיל את הכוח שלו, והוא עושה את זה באיזה אמצעי מאוד מעניין. ביומיים הקרובים יצלצלו 3 מיליון טלפונים במדינת ישראל, וזה מה שהם ישמעו. שלום, מדבר בנימין נתניהו. אני פונה אליכם בבקשה לתת לי את הכוח להמשיך להנהיג את מדינת ישראל מול האתגרים הגדולים שלפנינו. לתמיכה, אנא הקישו אחת. כן, ומי שיקיש אחת, אז אגב נתניהו לא אומר את זה, אבל מי שיקיש אחת ייכנס למאגר של הליכוד, בנו שם איזו אפליקציה סלולרית מיוחדת שביום הבחירות תאפשר לדעת דרך הנציגים בקלפיות אם התומכים האלה מקווים להגיע ל-200-300 אלף איש אם הוא הגיע או לא, ובכך להפוך את כל תהליך שינוע המצביעים לתהליך יותר גדול. שואל פרויקט... אגב, מה קורה למי שלא מקיש אחת? אני לא חושב שאני מקטים, אין כן. סנקציות נגדו, השיחה מתנתקת, ובסופו של דבר הליכוד משקיעים במהלך הזה הרבה מאוד כספים, תולים בו הרבה תקווה.